שאין הרבה ימים שזוכים לכמה שמות, כמו החג הזה, חג השבועות, חג הקציר, חג הביקורים, חג מתן תורה. הרבה דברים גדולים וקדושים קשורים ליום הזה. מצד שני, יש מגילה של ארבעה פרקים מאוד פשוטים. מגילה מאוד אנושית. פה ושם מוזכר שם שמיים, אבל למשל המילה תורה אולי לא מופיעה בכלל במגילה. השילוב של מעמד הר סיני לא מופיע. אז סיבת קריאת המגילה בחג השבועות בפרשנים שונים קשורה לחסד, קשורה לדוד, שהוא לפי האמור בסוף המגילה אחד מה שושלת מהצצאים של רות ובועז. אבל יכול להיות שדווקא בפשטות, דווקא בצד האנושי, דווקא בכוחות הנפש, יש ברור גדול באמת בכל מהות החג הזה. כמעט אפשר להגיד שמעמד הר סיני בלי המגילה, או מעמד הר סיני עם המגילה, תודה רבה, יעבדוך העמים, יעבדוך העמים, הם שני מעמדות שונים לחלוטין. כמעט אפשר להגיד שתי תורות. כמעט אפשר להגיד שלאורך כל המגילה בעצם יש שתי תורות, שתי תפיסות, שתי אפשרויות שונות לחלוטין להבין מה זה אדם, מה זה עם, מה זה ארץ, מה זה אמת, מה זאת תורה. אז ננסה בכוחות משותפים, כל מי שיש לו מה לשאול, מה להגיב, מה לפרש אחרת, הכל פתוח. בפסקה 2 בצד שמאל, ברשותכם, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדורו. ששתייה בחוץ, מי שרוצה. מתחילה המגילה באימות בין שתי דמויות. למרות שמדובר במשפחה אחת, באופן טבעי היינו מצפים לשוויון, לקשר. המקרא לא חוסך את הבירור בין איש מבית לחם יהודה לבין אשתו. כשהרקע הוא המילים, ויהי רעב בארץ. אחר כך בפסוק הבא, ושם האיש אלימלך, ושם אשתו נעמה. שם שני בניו, מחלון וחיליון אפרתים מבית לחם יהודה. ויבואו שדה מואב, ויהיו שם. כביכול עומד הפסוק הראשון כבפני עצמו, המציין הבדל בין האיש ואשתו. אחר כך אפשר לדבר על השמות ועל הפרטים. לפני שאיש לפי חז"ל בכתוב פירושו חשיבות. ולכן חז"ל אומרים אלימלך היה גדול הדור. והוא עזב, נטש, ירד, בגד, איך שלא נגדיר את זה.
את הארץ ואת העם, את הדור. היה בעזיבתו היבט מסוים של בגידה לאומית, והיה בעזיבתו גם ביטוי של חולשה באחריות. כשאדם עוסק בתורה בלי אחריות, הוא עלול להגיע למצב הזה של אלימלך. אחריות זה לא מסוג הדברים שקל לבצע אותם. אולי יש אפשרות להבין אדם במעמדו, מדוע מישהו לא יכול לשאת באחריות. אבל הכתוב אומר בפסוק ד', סליחה ג', וימות אלי מלך איש נעמי. וחזל כאן בפסקה 3 מצד ימין, רואים קשר בין הפסוקים. המדרש אומר, היה הקדוש ברוך הוא קוצף עליו. למה? שהיה נשיאו של דורו. אמר הקדוש ברוך הוא, אלו עזבו בניי והניחו את הארץ שממה. אז אם כך מזהה המדרש את הפסוק הבא, נכתיב שם, וימות אלי מלך איש נעמי. לא תמיד חזל, ואנחנו כל בחומר שלו, מסרטטים סיבה פנימית למה היה מוות. יש הרבה פעמים שאין לנו הבנה בזה. פה הדברים ברורים לפי הכתוב, שכתוצאה מהעוול הזה של עזיבת הדור ועזיבת הארץ, זה מה שקורה לאלי מלך. אבל הפסוק הבא הוא חריף עוד יותר. כמה כתוב לגבי בניה של נעמי שנשארה, וישאו להם נשים מואביות. ואז בפסוק ה' כתוב, וימותו גם שניהם, מחלון וחיליון. למה כתב הכתוב גם? האם הוא רוצה לזהות הפסוק את התוצאות, כלומר, כמו שהאבא מת, גם הבנים מתו, או אם יראה את המדרש, כתוב שם, מה היה לבניו ללמוד מאביהם? לחזור לארץ ישראל, לתקן, לחזור לעם ולחזור לארץ. ומה עשו? אף הם נשאו להם נשים מואביות. ברור שאין הכוונה, גם הם נשאו נשים מואביות כמו אביהם, כי אביהם אין נשאו לנעמי. אלא הגם הולך על החומרה של המעשה. כלומר, אביהם התחיל להתרחק מהעם והתחיל להתרחק מהארץ, והם ידרדרו עוד יותר. ונשאו נשים מואביות שלא התבילו אותם ולא גיירו אותם. בעצם משתמש המדרש במילים, כל השנים הללו היה הקדוש ברוך הוא מטרה בהם שמה יחזרו בתשובה וישובו לארץ ישראל. זה לא מושג כל כך רווח היום. חוזר בתשובה כי הוא חוזר לארץ ישראל. יש עוד כמה מושגים שלא יתאימו במהלך המגילה, ונצטרך לשאול את עצמנו למה. כי אחר כך, אחרי התיאור של ההידרדרות, ואחרי התיאור של התוצאות, נשארת נעמי, והיא עושה תיקון. איך הוא כתוב? בפסוק השישי כתוב, ותישאר האישה משני ילדיה ומאישה, ותקום היא וחלותיה, ותשוב משדה מואב.
כי היא שמעה בשדה מואב כי פקד השם את עמו לתת להם לחם. את תצא מן המקום אשר הייתה שמה, ושתי חלותיה אימה, ותלכנה בדרך לשוב אל ארץ יהודה. מה קורה לפני מה? האם לא הגיוני היה לכתוב את הפסוק השישי כך, ותצא מן המקום, היא וחלותיה, ותלכנה בדרך לשוב לבית לחם. ואז הפסוק השביעי יהיה, ותשוב, נעמי, היא ביצעה את היציאה וההליכה בדרך. אבל הפסוקים כתובים הפוך או ישר. קודם כתוב שהיא שמה, אחרי זה כתוב שהיא יוצאת. זה לא הגיוני. כן, אומר האבן עזרא, שבאמת, תודה רבה, שבאמת היא שווה במחשבתה. עוד לא בפועל. היא חוזרת בתשובה. זה לא סתם המצאה של חזן. זה מה שכתוב בפסוק. היא רוצה לתקן את העוול. אחר כך מתחיל הפסוק השביעי, שהיא בפועל גם התחילה את התיקון, כי היא יוצאת מן המקום, והיא הולכת ללכת בדרך לשוב. היא נקראת שווה. הביטוי הזה אולי הוא גם מסביר את ההפך שנשמע מתוך הדברים. למה הפסוק לא אומר היא שווה כי היא הבינה שהיא עשתה עוול, משפחתה עשתה עוול? וכן אומר הפסוק כי פקד, היא שמעה שפקד השם את עמו לתת להם לחם. אולי היא לא רוצה לחזור במצב שבו תהיה מרירות בציבור כתוצאה מזה שאין לחם. אולי היא רוצה לחזור רק כאשר היא מבינה שלפחות מבחינת הציבור הדברים נרגעו, ואז לפחות בציפייה הפשוטה יקבלו אותה כאחד האדם. היא לא ציפתה למה שיהיה מתואר בהמשך בסוף פרק א'. בתווך של הפסוקים שלא נמצאים כאן, יש ברור בין נעמי לבין קלותיה. והיא אומרת להם, אין לי מה לתת לכם, אתם לא תבנן הבית, אז תחזונה למואב. אורפה חוזרת, אפשר להגיד בשימוש הספרותי שלנו היום, מפנה עורף, ורות כתוב עליה את הפועל דווקא. בבית ולא בבב, ובהי ולא באלף. דבק. הכתובים לא משתמשים בתואר הזה כל פעם. דבק זה סוג של קשר אלוקי. א', בין ישראל לקדוש ברוך הוא. ספר דברים פרק ד' שנמצא פה בצד ימין, אתם הדבקים בשם אלוקיכם. דבק. לא רק נצמדים, שזה בבעל פאור. דבק זה קשר אלוקי. יש קשר אלוקי בין העם לבין הארץ. אז כתוב, בסוף ספר במדבר, איש בנחלת אבותיו ידבקון בני ישראל. דבקים. ויש קשר אלוקי בין איש ואשתו, גם שם כתוב ודבק בבראשית פרק ב'. הוא לא מתחיל מקשר אנושי. למה כתוב כאן ורות דבקה בה? ממשיך הפסוק ואומר, ותאמר הנה שבה ימימתך אל עמה ואל אלוהיה. סדר הדברים במגילה, קודם כל עם ואחר כך אלוקים. ותאמר רות, אל תפגעי בי,
לעוזבך לשוב מאחרייך. ויש מפרשים שאומרים, אל תפגעי בי, מלשון אל תפצירי בי. השאלה מה קורה בהמשך? כל אשר תלכי אלך, באשר תליני ילין, עמך עמי ואלוקייך אלוקי. באשר תעמותי יעמות ושם מקבר, כה יעשה השם לי וכה יוסיף, כי המוות יפריד ביני ובינך. למה רם רע כל כך הרבה פעמים, רות, עוד פועל ועוד מושג? הבנו את העיקרון אחרי פעם פעמיים. ולכן חז"ל רואים כאן שיקוף של דו-שיח בין רות לנעמי. איך נקרא הדו-שיח בגדול? הוא מופיע פה, אמת, צדקת, גיור. אבל יש פה איזו תוספת במדרש, פסקה 3 מצד השמאלי שלה. שורה שישית. כיוון ששמעה נעמי כך, התחילה סודרת לה הלכות גרים. עכשיו, כל אחד בדמיון יכול לנסות לדמיין מה הוא היה כותב עכשיו במדרש. מה זה הלכות גרים היום? למה סוגיית הגיור היא כל כך מסעירה? למה יש כאלה שפוסלים את הגיורים של אלה? ונשווה מול הדמיון שלנו ומול המדרש. מה אומר המדרש? אמרה לה ביתי, אין דרכם של בנות ישראל ללך לבתי תיאטראות ובתי קרקסאות של גויים. האם שאלה כזאת הייתה מופיעה היום בענייני גיור? האם בגלל שאלה כזאת היום היו פוסלים גיור של מישהו? לא. למה המגילה מביאה את השאלה הזאת? ולמה היום, לצערנו הגדול, לא עוסקים בשאלה הזאת? כי היום נתפס הגיור כגיור דתי. דתי זה אומר, האם תשמור שבת? האם תשמור כשרות? האם תגור בשכונה דתית? האם תשלח את ילדיך לחינוך דתי? מה לעשות? שהתורה אמרה ואתם מדבקים בשם אלוקיכם, היא לא אמרה דתיים כולכם היום. היא לא אמרה תורניים כולכם היום. היא לא אמרה חרדים כולכם היום. היא אמרה חיים. למה? מי אמר שהגיור הוא דתי? אולי הוא לאומי. ומתוך כך דתי. כלומר, אולי כל מהות הגיור זה לגלות. האם האדם, או הגר או הגיורת, קשורים בנשמתם לכנסת ישראל? למשל, יש קבוצה גדולה של קוטים שומרונים. הם התגיירו גיור דתי, מצוות. יש דעה בגמרא, מסכת קידושין, שהגיור שלהם הוא מפוקפק, כי אולי הם גרי עריות, כלומר, הסתובבו עריות בשומרון, ואולי מפחד העריות הם התגיירו. אבל יש דעה בגמרא שהם גרי אמת, כלומר, כוונתם אמיתית. מדייק הרב קוק, אבל אין מי שאומר שהם גרי צדק. ואיך היום קוראים לגר? לא קוראים לו גר אמת, קוראים לו גר צדק. למה? אומר הרב קוק, על פי הזוהר פרשת אמור, צדק זה כנסת ישראל. הקוטים התגיירו גיור דתי, הם לא רצו להצטרף לעם שלנו. כן, אחינו. גם העניין של הגירות, וכל כנפיין אחר, יש לו פשוט הלכות. אין דובר הרבה מקום להכניס איזשהו צד, פשוט הלכות, אני לא מכיר פשוט, אבל... נפלא. אתה בצדק אומר, מה הדיבורים האלה? הלכות.
מה ראינו במדרש? סודרת לה הלכות גרים. הרי את הביטוי הלכות לא המציא מישהו. זה כתוב במדרש. עכשיו, מה המדרש עושה עם הביטוי הלכות? הולך לתיאטרון. זה, לכן שאלתי, למה? למה היום לא בודקים את זה, ולמה אז כן בדקו את זה? כי השאלה של ההליכה לתיאטרון היא שאלה לאומית. כלומר, לעם יש תרבות. ללאום יש אופי ביטויי מסוים בתרבות. ליוונים היה אופי מסוים, וביטאו את זה בתיאטרון. אז היא שואלת נעמי את רות, האם את מתכוונת להישאר משועבדת לאופי המואבי, או את משתחררת מזה? איך נבדוק? לכן הבאתי את הדוגמה של קוטים. זה שאדם שומר קשות, עוד לא יודעים אם הוא רוצה להצטרף לעם. זה שהוא ילך לתיאטרון היהודי, אם יש דבר כזה, אני לא יודע איפה יש. אולי יש. יכול להיות. אבל יש הגדרה לתיאטרון יהודי. לא תיאטרון יווני במסווה עם כיפה. כלומר, עם יותר הלכתי שתמונה מסוימת אפשר להציג. זה עוד לא אומר שהוא יהודי. יהודי זה אומר שהאופי שלו הוא האופי של עם ישראל. למשל, תיאטרון שנלחם בגאווה. נלחם באנוכיות. אם אתם מכירים, אני אבוא שם להצגה. זה תיאטרון יהודי. הרי כדי שלא יהיו אי הבנות, אין הכוונה בדברים לזלזל בהלכות כשרות או בהלכות שבת. אבל יש הבדל עצום אם זה יהיה הסעיף הראשון או השלישי. אני אומר שלישי כי במדרש יש שני. וגם השני הוא לא דתי. מה הוא? אמרה לה, אלא שתלכי אליך, אומרת לרות, אני השתחררתי עם התרבות המואבית. אמרה לה, ביתי, אין דרכם של ישראל לדור בבית שאין שם מזוזה. באמת קושי גדול היום. המזוזה נחשבת היום, שומרת על הבית. אתה רוצה אריכות ימים, יהיה לך מזוזה. אם נשברה לך רגל, תבדוק במזוזה, אולי הרייש שם היא סדוקה, תתקן את הרייש, תתקן לרגל, הכל עובד. מי לא ירצה מזוזה לבית שלו? איזה מבחן זה? או אומרת לה, נעמי, תדעי לך, כשיש מזוזה בפתח, זה בית שמכניס אורחים. כשיש מזוזה בפתח, זה בית שבו איש ואישה אוהבים זה את זו. כשיש מזוזה בפתח, הילדים מכבדים את הוריהם. את מוכנה? למה לשאול את השאלות האלה? כי מה זה גיור? הגמרא במסכת שבת בדף קופנון וב אומרת, זה לא המצאה של הדור שלנו, שהגרים באופן פיזי לא היו במעמד הר סיני, אבל נשמתם הייתה. ולכן הלכות גרים זה ברור האם הבן אדם המסוים הזה הוא אכן נשמתו עמדה בהר סיני. זה הדיון. ולכן נקראת רות גם כן בעלת תשובה. איפה? בסוף פרק א'. אפשר לראות. מה כתוב בפסוק כ' ב'? ותשוב נעמי ורות המואביה כלתה אימה. אז מי שבה? נעמי, נכון? אז מה כתוב אחר כך? השבה משדה מואב. מי זה השבה משדה מואב? גם נעמי? אז פעמיים צריך להגיד שהיא שבה? או אולי זה רות? אבל רות לא שבה, היא לא נולדה פה, היא לא הייתה יהודיה בכלל. אם שבה זה חזרה לשורש הנשמתי שלה, חזרה למהות הנשמתית שלה, אז רות שבה. במובן מסוים, בהקשר הזה, היא דומה לרות, לנעמי, אם כי יש הבדל ביניהם. אנחנו נלחמים היום בכאלה שחושבים שיש להם זכות השיבה.
עם ישראל אין לו זכות שיבה. אין לו גם חובת שיבה. הוא כל הזמן שב. למה? התורה אומרת בבראשית פרק ט"ו, בהבטחה אלוקית לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, דור רביעי שיוולד במצרים ישובו הנה, אבל הם לא נולדו פה. אז לאן הם שווים? אלא שעם ישראל מחובר לארץ ישראל בנשמתו. אז לשם אנחנו שווים, לשורש נשמתנו. מי שמתרחק משורש נשמתו צריך לעשות תיקון. מי שלא מבין שהוא צריך לעשות תיקון, אז הוא כמו אלימלך ובניו. ומי שמבינה שצריך לעשות תיקון, היא פותחת דף חדש בחייה. זאת נעמי. ומצטרפת אליה אישה אחרת, ששורש הנשמות שלה הוא מעם ישראל. היא קוראת לה ביתי. אנחנו מאותה משפחה. אבל בואי נגלה את זה. זה עוד לא ידוע. זה עוד לא ברור. עכשיו תראו במדרש, אחרי הסעיף של התרבות, ואחרי הסעיף של המזוזה, אם נכון ההסבר שהכוונה היא מה מתהלך בתוך הבית, עכשיו יבוא סעיף ג' ד' שאר כל המצוות, פרטיהם. אבל מגילת רות מתחילה בעמך עמי, בטבעיות של החיים, ומשם היא מטפסת לאט לאט לאלוקייך אלוקיי. אולי משום כך, מתי נעמי מפסיקה להפציר? כתוב ותרא כי, פסוק י"ח, ותרא כי מתאמצת היא ללכת איתה. אנחנו עושים קשיים לאנשים שרוצים להתגייר, לא בגלל שאנחנו מזלזלים בהם, אלא בגלל שאנחנו רוצים לעזור להם. כי אם הם לא יתאמצו, הם באמת לא שייכים לשורש הנשמות הישראל. אז למה שיצטרפו? ואם הם מתאמצים, אז כמו רות, סימן שהם מחוברים. כשהם באות בית לחם, קבלת הפנים היא קשה. עד כדי שירות שנעמי אומרת, אל תקרנה לי, נעמי. מלאה הלכתי ורקם ישיבני השם. סיום פרק א', את חלקו של הפסוק קראנו קודם, וסיומו, והם הבאו בית לחם בתחילת כציר שעורים. מי שרואה ורואה את רש"י, ורואה ורואה את המדרש, כתוב שם, תחילת כציר שעורים זה תצזיין בניסן, יום כציר העומר של השעורים, שלפי המסורת של חז"ל הפרושים, המילים ממחורת השבת, הכוונה ממחורת הפסח, בט"ז בניסן מתחיל קציר העומר. יש לזה השלכה גדולה על ספירת העומר. אנחנו היום בלי בית המקדש, בינתיים, בלי קורבן העומר. אז אנחנו מאוד מתעסקים עם הספירה. אם אדם שכח יום, האם הוא יכול לברך, לא להזכיר בין השמשות משהו דומה למספר של היום. ימים, שבועות, יש לנו המון פרטי הלכות. זה עלול להשכיח את העובדה שספירת העומר היא תלויה בקצירת העומר. עד כדי כך שלפי חלק מהפוסקים אין מצווה בתורה לספור. כי היום אין קצירה של עומר, שיהיה ראשית הקציר של כלל ישראל, המובא כקורבן מנחה אל בית המקדש.
האם העובדה הזאת שתחילת מגילת רות בשיבתם לבית לחם היא בתת זין וניסן יש משמעות מעבר לתאריך עצמו? נראה בהמשך. הדמות הנוספת שבשונה מאלימלך לוקחת אחריות גם במצבים הלא נעימים, זה קוראים לו בועז. לפי המסורת של חז"ל, הוא היה ראש הסנהדרין. כל אחד יכול להעביר במוחו מי גדול הדור, מבחינתו זה גדול הדור, בועז. הפסוק עובר אחר כך לרות, להמשך המאמץ על הכתב השיבולים, היא רואה שאין לה אוכל. אז רות אומרת, אני אלך ללקט בשיבולים. ובמקרה, כלומר, בלי תכנון גלוי, היא מגיעה לשדה של בועז. והנה בועז בא מבית לחם, ויאמר אל הקוצרים, אדוני עמכם, ויאמרו לו, יברכך אדוני. בני עקיבא עוד לא הוקמה אז. מי יודע את הברכה הזאת? יברכה השם, השם עמכם. מי מדבר היום ככה? אומרת המשנה, בוויכוח עם הצדוקים, המשנה בברכות נמצאת פה בדף, בוויכוח עם הצדוקים, פסקה 5 בצד ימין, הם סברו שאין עולם הבא. הם סברו שאין הישארות הנפש. הם כפרו בתורה שבעל פה. אז משום כך התקינו שכל חותמי ברכות שהיו במקדש, בתחילה הם היו אומרים ברוך השם מן העולם, אבל משקלקלו המינים, אלה הצדוקים שכפרו בשני עולמות, אז הוסיפו במקדש לומר מן העולם ועד העולם. ויש עוד תקנה, תקנה נגד הצדוקים. הם היו אנשים אליטיסטים, מנותקים מהעממיות. אז התקינו נגדם שיהיה אדם שואל את שלום חברו בשם. מאיפה לומדים את זה? שנאמר, הנה בועז בא מבית לחם ויאמר אל הקוצרים, השם עמכם, ואמרו לו, ברוך השם. אומר רש"י, אתה יודע מה? כבד עליך להגיד לכל חבר, השם עמך, והוא יענה לך ברוך השם. זה ארוך מדי? או זה קדוש מדי? אתה יודע מה? תגיד שלום. שלום זה אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא. מהיום והלאה תעשה תשובה. אל תגיד יותר בחיים שלך לא היי ולא ביי. וכל מי שיענה לך ככה, היי וביי, תגיד לו, מה אמרת? מאיפה המילים האלה? מאמריקה? מה זה קשור אלינו? מילים נבובות. מה יש בהם? ביי. מה זה? שלום. שלום בצדך, שלום בבואך, שם השם. מלחמה בצדוקים. אומר מאה שילוח, ולמה בועז אמר את זה? אומר מאה שילוח, רבו של רב צדוק מלובלין, כי הוא היה אדם חברתי מאוד, בועז. ראש הסנהדרין, אדם חברתי, זה לא בדיוק מסתדר בתדמיות של היום. והוא רצה להכיל שם שמיים על החברתיות. אדם לא שומר כשרות, הוא לא נקרא דתי. אדם לא שומר שבת, הוא לא נקרא דתי. ואדם שלא אומר שלום, למה הוא נקרא דתי? ואדם שכן אומר שלום, איך נקרא לו? אומרת המגילה, בוא נמשיך לבנות לאט לאט את הדרך העולה מהטבעיות, הנפשית, החברתית, אל מישורים יותר רחבים. אנחנו בינתיים רק בתחילת פרק ב'. ואז מתוך כך, אומר בועז לנערו הניצב על הקוצרים, למי הנערה הזאת? ראש הסנהדרין? מה פתאום שואל שאלות כאלה? כך שואלים חז"ל. עונה המדרש פה, מתחת לפסקה 3, בהמשך למדרש שראינו קודם.
מדרש רבה ברות. הוא ראה שכל הנשים שוכחות ומלקטות, וזו יושבת ומלקטת. כל הנשים מסלקות כליהם, וזו משלשלת כליה. כל הנשים משחקות עם הקוצרים, וזו מצנעת עצמה. צניעות. עד כאן היו שלוש דוגמאות שלפי לשון דורנו קשורים לצניעות. קשורות לצניעות. מה נגיד על הרביעית? כל הנשים מלקטות בין האומרים, וזו מלקטת מן ההפקר. זה שייך לצניעות? זה שייך לדיני ממונות. לזהירות מגזר. הפסוקים בספר משלי, פרק י' כאשר שלמה המלך בחוכמת הקודש שלו מגנה בחריפות גדולה מוזני מרמה, מחירה במשקלות מזויפים, הוא אומר מוזני מרמה תועבת השם, בזדון ויבוא קלון, כלומר זה רוע שמביא גם הידרדרות, ואת צנועים חוכמה. למה? למה צניעות קשורה לענייני ממון? נלך עליו הפסוקים. אומרת המגילה, הנער, הוא עונה לבועז, עזוב, זה נערה מואביה. אומר לבועז, שמעת? אל תעזבי פה. אל תלכי ללקט בשדה אחר. מוסיף ואומר, הכתוב, ותיפול על פניה, פסוק י', ותשתחו ארצה ותאמר אליו, מדוע מצאתי חן בעיניך להכירני, ואנוכי נוכריה. זאת אותם אותיות, להכירני ונוכריה, כי היא בעצם אומרת לו, היחס שלך הוא הפוך מכל אנשי בית לחם. הם דוחים אותי, מזלזלים בי, ואתה מקרב אותי. ויעל בועז ויאמר לה, וגד וגד לי כל אשר עשית את חמותך אחרי מות אישך. עכשיו תראו איך המגילה מחלקת לשתי תופעות. א', ותעזבי אביך ואימך וארץ מולדתך ותלכי אל עם אשר לא ידעת מול שלשום. לאום, עוד אין דת, עוד אין השם, עוד אין תורה. הפסוק הבא כתוב, ישלם השם פועלך ותהי משכורתך שלמה מעם השם אלוקי ישראל, אשר באת לחסות תחת כנפיו. יש פה תהליך אמיתי של קרבה לעם, ומתוך כך קרבה לאלוקים. אומר לבועז, זה חסד שעשיתי עם חמותך. והיא עונה לו מה שהיא עונה לו, והוא אומר לה ויום אל הבועז לעת האוכל, גושי הלום. מה זה הלום? עומדת הגמרא מסכת שבת שנמצאת פה בפסקה 7. אחרי שהגמרא מחדשת את הזהירות והאחריות של רות, אומרת הגמרא, אמר רב לזר, הלום זה מלכות בדוד. ומוכיחה את זה מפסוק בשמואל פרק ו', שמואל ב' פרק ו'. פה במגילה מניחים את היסוד למלכות בדוד. האם התורה שנקבל בסיני, האם התורה שנלמד בלילה, היא תהיה תורה פרטית, עוסקת בעולם הרוחני של האדם, במצוותיו, אולי אפילו משפחתית, מזוזה בפתח של הבית, או שיהיה תורה שהיא עוסקת במלכות,
היא עוסקת ברשות הרבים, היא עוסקת בציבוריות. במעמד הר סיני זה רק נזרק, אין לזה הרבה פירוט, ואתם תהיו לי ממלכת גואנים וגוי קדוש. המושגים של דורנו, הקדוש ברוך הוא, הופך את מעמד הר סיני למעמד ממלכתי. ממלכת כהנים וגוי קדוש. ומגילת רות נותנת למשפט הזה את מלוא המשמעות. פה זה רק התחלה. עוד לא יודעים כלום. בינתיים זה לקט, ערמה, תאכלי, זהו. איך המגילה ממשיכה? חוזרת רות הביתה. אדם חוזר מלקט בשדה, הוא חוזר עם שתי שיבולים. היה בשני שדות או שתי שדות, הוא חוזר עם ארבע. היא חוזרת עם ערימה שלמה. ואתה אומר לך מותה, איפה ניקטת היום? ואנה עשית. יהי מכירך ברוך. מה היא עונה לה? מה רות עונה לנעמי? ותגיד לך מותה את אשר עשתה אמו, מה היא עשתה איתו? ותאמר שם האיש אשר עשיתי עמו היום בועז. אומרים חז"ל במדרש, זה לא נכון, זה לא אמיתי. מה היית צריכה להגיד? שם האיש שאני עשיתי, שהוא עשה איתי. מי נתן למי? בועז נתן לרות. למה היא אומרת שם האיש שאני עשיתי איתו? אומר המדרש, גדול מה שעשתה רות עם בועז, ממה שעשה בועז עם רות. אל מעמד הר סיני נכנסים רק אחרי שחונים במדבר. המדבר לשון ענווה. אם זה שיש לו חושב שהוא נתן לזה שאין לו, קוראים לזה גאווה. כי האמת היא שזה שיש לו, מאיפה יש לו? הוא קיבל מעת אלוקים. למה אלוקים נתן לו? כדי שייתן לרות. אין לבועז דבר עצמי. הוא שליח, הוא כלי. איך אמר בועז קודם לרות? וצמית והלכת אל הכלים. בשביל זה אני צריך מגילת רות? בשביל זה אני צריך לקרוא אחרי כל הלילה הזה של הלימוד פסוק שמסביר שכשצמיים הולכים לשתות? אומר המדרש, אל הכלים אלה הצדיקים. מה שכתוב כלי מלחמה בקינת דוד על יונתן, איך נפלו? אלה הצדיקים. וזה בדיוק מה שעונה רות לנעמי. אדם שיש לו קיבל מעת השם. בשביל מה הוא קיבל? כדי לתת. אז בעצם מי עושה עם מי? זה שאין לו, עושה עם זה שיש לו. אל תחזיק טובה לעצמך. כי לכך נוצרת. באופן טבעי מפרש אדם, הכוונה היא לא להתגאות. אומרים היו בעלי החסידות, אל תחזיק טובה רק בשבילך. נוצרת בשביל לתת אותה. נוצרת. סיבת הקיום שלנו, זה כדי שדרכנו נוכל לעזור לאנשים אחרים. במלכות דוד, כשאנשים כיתרו ואמרו, אין לנו פרנסה, מה הוא אמר להם? צאו והתפרנסו זה מזה. את האבנים של פרויקט שיקום שכונות בקריית יובל בירושלים, שהולכות ונבנות כחלק מחומה חדשה של גינה בקריית יובל, בונים נערים בני המקום. בעם ישראל נמצאים כל הכוחות. צאו, אומר דוד, והתפרנסו זה מזה. אחד יעזור בנגרות, השני במסגריה, השלישית בכסף, הרביעי בתורה.
אף אחד לא בא לבית. יש בעל הבית אחד. אף אחד לא עליון, יש עליון אחד. אפילו לא בית המשפט. רק אלוקים. העליון היחידי. אם הוא בחר בנו, אז הוא יצר אותנו כפי שהוא רצה. אבל תכונת הנפש שלנו, אומרת הגמרא בחולין בדף פ"ט, חושקני בכם, למה? בגלל שאנחנו דתיים, תורניים, צדיקים, קדושים, לא כתוב. זה יכול להיות, אבל זה לא כתוב. בגלל שכשאני נותן לכם גדולה, אתם ממעטים עצמכם לפניי. אברהם אבינו אמר אנוכי עפר ואפר. משה רבנו ואהרון הכהן אמרו, ואנחנו מה? דוד אמר, אנוכי תולעת ולא איש. אתה רוצה לדבר על דוד המלך? אתה רוצה למצוא את כל המימים שלו? אתה רוצה להגיד שהוא חטא כמו אחד האדם? לך לראי, תשאל את עצמך אם אתה מוכן להגיד, אנוכי תולעת ולא איש. אם לא, תשתוק. אל תדבר בגובה העיניים אל מי שקדוש ממך. מפה מתחילה קדושה, מענווה. כשאדם הוא ענב הוא טהור. ומתוך כך תנסה להבין מעשים שאולי אינך מסוגל להבין אותם. ולכן חז"ל אומרים, כל האומר דוד חטא, אינו אלא טועה. אתה אל תהיה שופט את השופטים. זה כבר מספיק קרה בדור ההוא. דוד נולד מרות. רות הבינה שמי שיש לו טוב, קיבל אותו מאלוקים להעביר אותו הלאה. מכאן ממשיכה המגילה. לנעמי שמבינה שיש פה פתח, יש בו קצה של חוט. ותאמר לנו מי סוף פסוק כף, קרוב לנו האיש מגואלנו. והיא ממשיכה ללקט שם, לפי פסוק כף ג', ותדבק בנערות בועז ללקט עד כלות קציר הסעורים. איפה היינו בסוף פרק א'? תחילת קציר סעורים. מה התאריך שלו? תזיין בניסן. עכשיו אנחנו נמצאים בקלות קציר סעורים. מתי זה? וקציר חיטים. חד משמעית זה חג השבועות. מרחק הימים שבהם עוברת רות לגלות שהיא יהודייה. זה כמו מרחק הימים שעם ישראל עבר מפסח לשבועות, 50 יום. היום סיימנו את ספירתם. 49 יום, 49 יום, לעומר שהם 7 שבועות, או 7 שבועות שהם 7 שבועות לעומר. כלומר, אנחנו היום ממשיכים את דעתם של אלה הנקראים פרושים, חז"ל האמיתיים, המאמינים בתורה שבעל פה, המאמינים בהלכה למשה מסיני. מבחינתנו לעולם, כמו מגילת רות, בין פסח לשבועות יש 50 יום. לא 54, לא 52. הצדוקים חלקו, הם כפרו בתורה שבעל פה. אלה שהוזכרו קודם שלא אמרו שלום, הם אלה שאמרו, לא, ממחרת השבת שכתוב בויקרא שנמצא פה בצד ימין, זה ממחרת הפסח. לא נכון. כי שבת זה שבת רגילה, כמו נשוא, כמו בעל אותך. מה הם הרוויחו שאין תאריך קבוע? לקציר העומר.
ואם ספירת העומר מתחילה מקצירת העומר, אז גם אין תאריך קבוע להתחלת ספירת העומר. ואומר שבין פסח לשבועות אין 50 יום. הם לא רצו ששבועות יהיה מחובן לפסח. הם לא רצו שעמך עמי יהיה קודם לאלוקייך אלוקי. זה בא לי מבחן ביחס לשבת. לפי הצדוקים לעולם לא יהיה קציר העומר בשבת, כי זה ממחרת השבת. לכאורה הם שומרי שבת. לפי הפרושים, תסתכלו במשנה פה בפסקה 5 במנחות, כל קציר העומר היה בעסק גדול, העיירות שסמוכות באות לשם, עושים ברעש. הבן אדם מחזיק את המגן, מחזיק את הקופה, שואל לקצור, אומרים לו קצור, רגע, ומה נעשה בשבת? הרי לפי הפרושים, אם תזיין בניסן, זה התחלת קציר העומר, תיאורטית, לפי קידוש הלבנה, הוא יכול לחול בשבת. ואז מה נעשה? אומרים לו, קצור. מי שובר שבת יותר, במושגים של היום? היינו קודם בזה עיר, באיזשהו הקשר למדנו את השאלה הזאת, שאלתי אותם את האמת. תגידו, אף אחד לא שומע אותנו. מה היינו אומרים היום לאותו בן אדם השואל לקצור? אמרו לי, האמת? היינו אומרים לו, אל תקצור. מי צדוקים? מי פרושים? אומר האור שמח. מי שסובר שפיקוח נפש לא דוחה שבת, הוא לכאורה סובר שהשבת יותר קדושה. אבל הוא בעצם קורט את הענף שהוא יושב עליו. כי בלי, אומר האור שמח, נשמה של ישראל, אין קדושת שבת. אין תורה בלי ישראל. אין מעמד הר סיני בלי פסח. עם כל הכבוד לפירושים הנפלאים, שספירת העומר זה געגועים וכיסופים למעמד הר סיני, כמה היינו צריכים לספור היום? 1 או 49? אם זה כיסופים לחג שבועות. 1. חייל משתחרר מצהל, יש לו עוד שבועיים. מה הוא סופר? את 3 שנים שהיו לו? מה, השתגענו? או שבועיים. עם כל מיני תוספות לפני ואחרי. באמת, ספירת העומר היא כל הזמן מזכירה את פסח. אומר האור שמח, למה פסח נקרא שבת? כי זה היה מתנה אלוקית. לא מצידנו בכלל. זה לא סתם 49, זה ממתת שערי טהרה כנגד ממתת שערי תומה שהיינו בפסח. זה קיבלנו מתנה אלוקית להיות מה שאנחנו. מתוך כך מתפתחים עד שמגיעים למעמד הר סיני. מי שכופר בסגולת ישראל, כופר בקשר בין פסח לשבועות. וממילא הוא כופר בזה שפסח נקרא שבת. אומר הרב קוק, את מה שהאור שמח אומר על האדם באופן פרטי שפיקוח נפש דוחה שבת, כי הנשמה הישראלית היא זאת שנותנת את קדושת השבת, אומר הרב קוק את זה על החקלאות. קציר העומר הרי הוא קציר מצווה של כנסת ישראל. כל אדם מישראל לא יכול לקצור לפני קציר העומר של המצווה. אומר הרב קוק, קציר העומר של הכלל זה קדושת הנשמה הישראלית. מתוך כך יש ערך לשבת. אם לא הייתה נשמה ישראלית, לא הייתה שבת. על זה חולקים הצדוקים, הם חולקים על מגילת רות. ולכן המגילה חשוב לה לציין. קציר שעורים, סוף פרק א', קציר חיטים, סוף פרק ב'. זה מסביר גם את הפסוק הבא. ותאמר לה נעמי חמותה, ביתי אלו אבקש לך מנוח אשר יטב לך. הולכים להקים בית. זה מרכז הכובד של המגילה. ואתה, הלא בועז מודעתנו, הקרוב שלנו, הנה הוא זורה את גורן השעורים הלילה. תחשבו על זה שבועז הוא ראש הסנהדרין.
אתם מציירים בעיניכם היום מישהו ראש הסנהדרין זורה שעורים בלילה או ביום או בין השמשות? אומר החתם סופר לפני 250 שנה, ובמהדורות הישנות של ספריו על מסכת סוכה בדף למד וו עוד הביאו את הפירוש הזה. אחר כך כבר בית הדפוס לא יכול להקל את זה, אז זה נשמט. כמו כל התמיכה של הרב שלום זלמן אוירבך ביתר המכירה בשנת השמיטה, נשמט מספריו. הדפוס היה קשה לו להקל את האמת הזאת. אומר החתם סופר, מבועז ראש הסנהדרין אנחנו לומדים שכמו שאדם לא יגיד אני לומד תורה ולא מניח תפילין, כך לא יגיד אני לומד תורה ולא אוסף את הדגן שלי בארץ ישראל. חתם סופר, אם היית חי היום, השם ישמור ויציל, מה היית חוטף? ראש הסנהדרין הוא זורה שעורים בלילה, וממנו אנחנו לומדים שכך צריך לעשות. זה כוחה של מגילת רות. לקחת את המושג תורה, מעמד הר סיני, ולחבר אותה לעולם הטבעי של ארץ ישראל. מפה להוליד מלכות. מפה להוליד קדושה. ולכן כל מה שיאמר בהמשך, זה באמת בכבוד, אחי. למה, אחי? אתה איתנו. קשר, אתה רבי שם. קודם כל, קצת אחורה, לא הבנתי במדרש רבא, מה זה כל הנשים מסלקות כליהם וזו מקלקלת כליה? כשמתכופפים, אפשר להתכופף בצורה צנועה, כשהבגד מכסה, ואפשר חלילה ההפך. הוא ראה שאישה צנועה. מסכת סוכה, דף למד וו, פירוש שלו, דיבור המתחיל, אתרוג הכושי. אם לא תמצא דיבור כזה מתחיל בדף למד וו, תדע לך, הבית דפוס היה מוגבל. אם תלך למהדורות הישנות, תמצא בהם את החתם סופר. ואם פעם נלמד על כל סוגי השמטות האלה, נגלה עוד תורה. תורה בהשמטות. הם הפסוקים הולכים לבירור היותר קשה, שבו בעצם בשלב מסוים לפי המגילה שואל בועז את רות, מה את עושה כאן? וכאן למעלה כתוב, ותומר מצד ימין לפסקה 2, אנוכי רות אמתך ופרסת כנפיך על אמתך, כי גואל אתה. בטהרה של הכוונות האלה עוסק פרק ג', לקחת את התחום בחיים אולי היצרי ביותר, ואותו לאדם, לטהר אותו מכל קלקול. גם אצל רות וגם אצל בועז. עונה לה, היטבת חסדך האחרון מן הראשון. כמה אנשים, אם יקראו את המילים הבאות, הם יבנו בית תוך שבוע, שבועיים, שלושה. ואם אין לי ענווה, ואני לא קורא את השורות הבאות, אני מחפש ומחפש ומחפש ולא מוצא. כי הלשון של בועזי, לבלתי לכת אחרי הבחורים עם דל ועם השיר. אל תסתכל בקנקן אלא במה שיש בו. כיוון שנישואין זה קשר אלוקי, אסור שהצד החיצוני הוא יהיה המכריע.
הוא חלק מהעניין, הוא לא מכריע. ויתרת, אומר לה בועז, על כל החיצוניות. כי את אישה אמיתית שרוצה להקים שם למת. כיוון שאמיתיים אנחנו, אומר לה בועז, צריך לחכות. למה? אז הוא אומר כך, אל תראי, כל אשר תאמרי יעשה לך, כי יודע כל שער עמי, כי יש את חיילת. אין הרבה נשים שאפשר להגיד עליהם יש את חיים, כמו רות. מי שהולכת בדרכה של רות, גם כן נקראת יש את חיל. בועז עצמו, במגילה הוא נקרא בפרק ב' איש חיל. בו עוז, יש בו חיל פנימי. לכן הוא אומר, כי אמנם כי אם גואל אנוכי, גם יש גואל קרוב ממני. כמו שאמרת בצדק בתחילת הדברים, אנחנו אנשי הלכה. יש גואל יותר קרוב. אז קודם כל בודקים אם הוא רוצה. ואם יגלך טוב יגאל, ואם לא יחפוץ לגואלך וגאלתיך אנוכי, חי השם. אומר היה הארי הקדוש, לפני 400 שנה, בספר שלו על מגילת רות, צדיק יסוד עולם. אם יגאלך טוב יגאל, אם עם ישראל יעשה תשובה, זה תהיה גאולה נפלאה. ואם לא, אנוכי יגלך חי השם. גאולה לא תלויה בתשובה. ובבוא זמנה הקדוש ברוך הוא יביא אותה. מוסיף הארי על פי הזוהר. ואני אגלה לך סוד בגאולה. סוד מהפסוק הזה. הגאולה תהיה ביסוד שבתפארת. היום בעומר שהספירה שלו יסוד שבתפארת הוא יום ה-20 בעומר, שלפי הגאון מבינה לפני 250 שנה הוא אחד משני ימים שבספירת העומר אין קליפות הטומאה שולטות בהם. והיה אומר לתלמידיו הגר"א שיעשו בימים האלה ימים טובים לגאולת ישראל וירושלים. יום ה-20 בעומר הוא יום ה' באייר. והיום השני הוא יום ה-42 בעומר, הוא כ"ז באייר. אומר הארי, זה כתוב פה במגילת רות, יסוד שבתפארת. מפה מתחיל הגאולה. מפני שאחר כך אומרת לה נעמי, כשהיא מספרת לה, בסוף פרק ב', סליחה ג', כתוב, ותאמר שבי ביתי, פסוק י"ח, עד אשר תדעין. איך יפול דבר? כי לא ישקוט האיש, כי אם קילה הדבר היום. אחרי שאדם יודע, א', אם אין אני למי לי, שיש חשיבות לכל אדם, לכל ייחודיות. ואחרי שהוא מלווה את זה בענווה ואומר, לא רק אם אין אני למי לי, אלא כשאני לעצמי מה אני. אז הוא יכול להגיד, ואם לא עכשיו ומתי. איש עם ענווה כמו בועז, הוא יעשה את זה היום. את מה? הנה הוא עושה. יש אדם קוראים לו פלוני אלמוני. הרי היום אומרים פלוני אלמוני למי שאין לו שם. מי זה אחד שיש לו שם שנקרא פלוני אלמוני? למה? הוא עובר שם, לוקח בועז 10 אנשים מזקני העיר, ואומר להם, בואו תשמעו. ויאמר לגואל, חלקת השדה אשר הכינו לאלימלך, מכרה נעמי השבה משדה מואב. אני אמרתי, אגלה אוזנך לאמור כנה נגד היושבים ונגד זקני עמי.
אם תיגאל גאל. ואם לא יגאל, אגידה לי, ואדעה כי אין זולתך לגאול, ואנוכי אחריך. מה הוא עונה לו הטיפוס הזה? ויאמר לו, אנוכי יגאל, איזה יהודי לא מוכן לקבל מתנת חינם? אומר לו, בועז, תדע לך, אני שכחתי משהו. ביום קנותך שדה מיד נעמי, ומת רות המואביה אשת המת. תראו, בכתיב כתוב פה, תודה, בכתיב כתוב פה, קניתי. ובקרי, קנית. כי זה עכשיו הבירור. מי יקנה? למה לקנות? להקים שם המת על נחלתו. נו, מה הגואל אומר? לא אוכל לגאול לי. למה אתה לא יכול לגאול? מי מונע אותך? ונשחית את נחלתי. גאל לך, אתה את גאולתי, כי לא אוכל לגאול. למה אתה לא יכול לגאול? למה תשחית את נחלתך? כי היא גיורת. מי מוכן להתחתן עם גיורת? זה יקלקל את השידוך של הבנות שלו. תורה פרטית. לכן אומר המדרש, הוא נקרא אלמוני, אילם בדברי תורה. כלומר, תורתו עקומה, מעוותת. תורת בועז היא תורת הגאולה, בדיוק הפסוק הבא. על הגאולה ועל התמורה. זה תורתו של בועז. האלמוני הזה מייצג עמדה ששנים אחר כך הייתה קרב גדול על דוד המלך. חלק מהסוגיה נמצא פה בפסקה 6. מתוך דיון שהיה בין שאול המלך ואבנר, ושאול המלך שואל את אבנר, בין מי זה האלם? על דוד, וגמרא אומרת ביברמות בעינבב, זה לא יכול להיות, הרי הוא הכיר אותו. אז הגמרא אומרת, אולי הוא שואל בין מי זה האבא שלו. אומרת הגמרא, גם את ישי הוא הכיר, הוא היה יוצא במלווים אותו שערה גדולה. אומרת הגמרא, הוא שאל, האם הוא ממשפחת פרץ, דוד, וכיוון שמלך פורץ לו דרך ואין ממחים ידו, אז כנראה הוא ראוי להיות מלך, או ממשפחת זרח. וזרח זה רק חשיבות בעלמה, אז הוא לא ראוי להיות מלך. עומד שם דואג האדומי, היה מגדולי הלמדנים בדור. לפי הגמרא בסנהדרין היה בונה 300 מגדלים של דברי תורה באוויר, ואין בן אדם יכול לפרוך אותו. הוא אומר להם, חבר'ה, אתם השתגעתם. הדיון שלכם הוא ממשפחת זרח או פרץ? הוא לא יהודי בכלל. הוא בא מרות המואביה. הנה פסוקים מפורשים במגינה. והמואבים לא מקבלים את הגיור שלהם. לא יבוא עמוני ומואבי מקהל השם. הגיור נפסל. היום מי שפוסל גיור, הוא נחשב הסופר של הדופר של הדתי. תראו מה עושה דואג. רוצה לפסול את הגיור של דוד. אומר לו אבנר, תשמע, אני לא יודע מה אתה אומר, אבל יש לנו מסורת הלכתית, ששמואל הנביא הוא זה שגילה אותה, והוא כתב את מגילת רות, שמבחין ואומר, עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית, המואביות לא נפסלו. דואג למדן, הוא שואל אותם, רגע, אז מה, ממזר פסול וממזרת לא? לא, אומרים לו, אל תערבב את זה, כי זה, ממזר זה, המילה מתחלקת לשניים, מומזר. אז מומזר זה לא משנה בין גברים לנשים. אז הוא אומר, דואג בלמדנות שלו, ומה תעשו עם מצרי? תגידו, מצרי אסור, מצרית לא? אמרו לו, בוא תקרא את הפסוקים שנמצאים פה בדף, אתה ראי למדן. כתוב בספר דברים פרק כ"ג,
למה לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם? הנה מה שהגמרא אומרת פה בפסקה 6. על דבר שלא קידמו אתכם בלחם ובמים, למואב אין מזוזה בבית. אין שם הכנסת אורחים. כשהם פגשו בשדה הקרב הבינלאומי את עם ישראל, הם היו צריכים להכניס אורחים. וכיוון שלא, הם פסולים. אבל אומרת הגמרא, דרכו של איש לקדם. מי נמצא בשדה הקרב הבינלאומי? בדרך כלל גברים. ולא דרכה של אישה לקדם. זה לא המקום הטבעי של האישה. שואל דואג הלמדן. אם ככה, היה להם לקדם אנשים לקראת אנשים, ונשים לקראת נשים. מה עושים היום כשיש בעיה של צניעות? מחיצה. יעשו מחיצה בשדה הקרב. ילחמו לחוד נשים וגברים. לא יהיה ערבוב. ממילא יש תביעה כלפי הנשים המואביות, למה לא הכנסתם אורחים? וממילא הן פסולות. מה נענה לו? אין תשובה. כשאין תשובה, מה עושים? הולכים לבית דין. מעבירים לשם את כל הדיון. שואל דואג את כל השאלות שלו, אין תשובה. מה עושים בבית מדרש כשאין תשובה? אומרת הגמרא, באי לאחרוזה עלי. להכריז? מה להכריז? שהוא פסול. דוד. היה שם המסע. הוא בספר דברי הימים יש לו תואר מיוחד. למרות שהוא היה יהודי, קוראים לו ישמעאלי. למה? שזה רק פתרון אחד. חגר חרבו כישמעאלי. לא יודע למה הם נבחרו לייצג את החרב. פעם היה מחנה שבויים ליד עזה. מחבלים היו שם במעין כלא, באוהלים. קראו לזה אנצר 2. שם היה מחבל אחד, דובר עברית. אמר להם מילואימניק ששמר עליו, אתם לעולם לא תנצחו אותנו. למה? אמר לו, תראה, אנחנו הערבים, יש לנו 70 שמות לחרב. זאת אנחנו, מאוד חשוב לנו כלי נשק. אתם, עם של תמימים, יש לכם 70 שמות לירושלים. לא תנצחו אותנו. אמר לו המילואים, תראה, יכול להיות שיהיו לנו עוד הרבה איסורים מכם, אבל דבר אחד בטוח, בגלל מה שאמרת, ננצח. ניצחון של עם ישראל זה לא כמו מואב. זה לא ממקום כוחני, אכזרי. זה עולם אחר לגמרי. המסע, אם הוא כבר חוגר חרב, זה כמו ישמעאלי. מה אתה עושה בחרב בתוך דיון הלכתי? הוא פשוט אמר להם בצורה ברורה, חבר'ה, כל הכבוד לפלפולים שלכם, למדנות שלכם, מצרי לא מצרית, אני לא מעניין אותי, אם אתם לא מאשרים עכשיו את יהדותו של דוד, על פי הכלל שמואבי ולא מואבית, אני שוחט את כולכם. זהו. היום צריך להוסיף, בעיקר אם יש פה יותר משני בני אדם, או אחד, שזה לא פתרון הלכתי מומלץ. אחרת עוד יגידו, האזוי הזה הוא גם וגם וגם. בקיצור, שואלת הגמרא, אתה יודע מה? פתרת את הבעיה, הוסר האיום מדוד. אבל קושיות דואג מה נעשה איתם. למה לא לעשות מחיצה? למה נשים המוביות לא נטבעות? למה הם לכניסו אורחים? עונה הגמרא שתי תשובות. בשורות הצרות, מכל מקום קשיא. תשובה אחת אמרו אותה בבבל, פסוק בתהילים בפרק מימי, אך התרגימו כל כבודה בת מלך פנימה. במערב האמרה, בארץ ישראל, יש אומרים רבי יצחק, המקרא, ויאמרו אליו, הישרה אשתך, ויאמר, הנה באוהל. תורשתו של דואג, אומרת הגמרא, מסכת סנהדרין בדף קוף וב,
הייתה מהשפה ולחוץ. היא לא הייתה פנימית. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כך כתוב בתהילים פרק נון ב' ותישא בריתי עלי פיך. כל תורתך היא מעל, מחוץ הברית. מה אתה עושה? שאל אותו הקדוש ברוך הוא, דואג. כשאתה מגיע בתורה לפרשת מספרי לשון הרע, איזה דברי תורה אתה אומר אז? איפה למדנות שלך אז? מה אתה עושה כשאתה מגיע לפרשת מרצחים? הרי הוא אישית דואג, הרג את כל נוב עיר הכהנים. אתה לומד תורה בלילה, כולך בקדושה. אחרי הלילה, בתוך הלילה, אתה מדבר לשון הרע או לא? אתה מבייש מישהו מישראל או לא? לשם צריך להגיע מעמד הסיני. אם מעמד הסיני נשאר בהברקות, בדפי פרשת שבוע, בציטוטים, בפירושים, הוא לא שווה מאומה. עד כדי שהוא יכול להיקרא לפי הגמרא המסכת שמעת בדף פ"ח סם המוות. כי האדם כמוני לוקח את המידות המקולקלות, מפגיש אותם עם עוצמה רוחנית של התורה, זה מפגש קטלני. מעמד הר סיני בא בשביל מגילת רות, לצניעות, לחסד, לאחריות, למסירות, לגבורה, לחיבור אל הכלל. זה מעמד הר סיני. דואג לא יכול להבין את זה. הוא לא יכול להבין את המילים, כל כבודה בת מלך פנימה. כי צניעות לא מתחילה ונגמרת במחיצות. כי צניעות לא מתחילה ונגמרת בערבוביה בין גברים לנשים. זה סעיף אחד מתוך הרבה סעיפים. הסעיף המרכזי של הצניעות זאת הנאמנות לעולם הפנימי. אם אישה על דרך הכלל, אין דרכה להיות בשדה הקרב, מה תועיל מחיצה? הבעיה איננה ערבוב. הבעיה היא התכחשות לנפש שלה. יום יבוא והחברה הישראלית תגלה מי עמד ב-15 שנים האחרונות מאחורי הטירוף הזה של שילוב נשים בצבא, כולל בתפקידים קרביים. איזה ארגוני סרבנות בינלאומיים, גרמנים, מממנים בהון אדיר מחקרים ויישום המחקרים כדי לקעקע את צה"ל מבפנים. זה מגילת רות אומרת. אתה רוצה להבין את כוחה של שרה, לך לאוהל. אתה רוצה להבין למה בית יהודי מכניס אורחים, לך לצניעות, לנאמנות לעולם פנימי, שבאמת היא גם זהירות מגזל. העולם הפנימי הנשמתי שלנו לא רוצה לגזול. כשאני מתחיל להתפתות מכל מיני קליפות של החיים ומתרחק מעצמי, אז אני גם משתעבד לכסף. אתה בא לחתונה, אתה רואה בהזמנה כתוב, נא לבוא בלבוש צנוע. אבל בהזמנה, השם של החתן וכלה הוא הכי גדול. השם של ההורים, עוד קצת רואים אותו. סבא וסבתא צריך זכוכית מגדלת. זה לא הזמנה צנועה. אתה בא לחתונה, יש סעודה לפני החתונה. למה? יש 5 מנות בחתונה. 5 מנות זה לא צנוע. זה רעבתנות. מי מצדיק את זה? יש 10 נגנים. למה? למה לא מספיק 4?
גג חמישה. למה צריך ארבעה צלמים? מספיק שניים. מי אמר שצניעות זה מסגרת? צניעות זה נשמה קודם כל. נפש. מעמד הר סיני לא בא לעולם בשביל להערים עלינו מסגרות. הוא בא לגאול את הנפש. לכן התורה בספר דברים פרק ד' ליד מעמד הר סיני תגיד, נפש, ישמר לך ושמור נפשך מאוד, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אדם קורא את המגילה, שלא יעיז לישון ולרדם. מי שחושש שתחטוף אותו שינה במגילה, שיעמוד, שישים טוש מעליו תוך כדי, לא משנה מה, לישון במגילה הזאת. אתה פוגש דברי אלוקים חיים. אתה פוגש צניעות, כל השנה שלך תראה אחרת. אתה פוגש טבעיות. אתה פוגש אילם בדברי תורה, שהוא לא יכול לגאול גיורת. זה מושגים רוחניים אחרים לגמרי. זה דואג מול דוד. זה פלוני אלמוני מול בועז. זה הצדוקים מול הפרושים. זה אלימלך מול נעמי. זה מגילת רות. את אישה צעירה, כל חייך למדת מה זה חג שבועות. בלילה הלכת ל-15 שיעורים מגדולי הדור. התחתנת. את נמצאת ביישוב או בעיר, יש שם 80 פלקטים על תיקון ליל שבועות. התארגנת, 12 בלילה, השיעור המרתק ביותר בכל הגזרה. וחמישה ל-12, תינוק יש לך בבית, בחור בן חודש, הוא החליט שעכשיו הוא רוצה לאכול. הוא לא למד על מעלת חג השבועות. מה לעשות? אני לא חושב אישה תהיה אכזרית לא לתת אוכל לילד שלה. אבל איזה צביטה בלב, איזה תסכול. הייתי יכולה להיות קדושה, ועכשיו אני נאלצת להיות טבעית. תלכי למגילת רות. אם את אחרי מגילת רות, עוד תהיה מתוסכלת מזה שלא למדת אותיות בספר, או מפי רב גדול עוז ומגדול, ולא תביני איזה עולם הקדוש ברוך הוא יפקיד בידייך ללדת ולגדל ילדים, אז לא הבנת מה זה מעמד הר סיני. התורה שלך היא תורה דואגת. מה עשינו? איך קוראים לילד שנולד? מי קורא לו שם? השכינות. אתם זלזלתם בנעמי ורות. השתתפתם בכל החינגה הזאת. הזאת נעמי, תעשו תשובה. תקראו לילד שם אמיתי. לא שני שמות. זה מנהג גלותי, אומר היה החזון איש. היום כל רב שמכבד את עצמו, יש לו שניים או שלושה שמות. הבחור שנולד מבועז ורות, יש לו שם אחד. אין בו י' ו-ה', לא פעמיים ולא ארבע ולא חמש. הוא לא קוראים לו צבי יהודה, לא שלמה זלמן, לא שניאור זלמן, לא אברהם ישעיהו, לא אברהם יצחק, כלום. יבש לגמרי. עובד. זהו. על שם מי? על שם מימו? מה כתוב עליה על רות? ותראי כי מתאמצת היא. אישה שמתאמצת, הבן שלה הוא כמוה. עובד. למה עובד? מקבל תורה, תורה מוחלטת, באה מהשמיים. אתה נמחק לגמרי.
מה נשאר ממך? אחי, תעבוד. תורה לא ניתנת בעולם בשביל למרוח אותך, אלא בשביל לגדל את כוחותיך. לכן דרך ארץ קדמה לתורה. כי אם הטבעיות לא תהיה מספיק חזקה, התורה תמחץ אותה. נכון, אומר הרב קוק במדות ראייה, יש איזשהו שלב שבו אדם פחות מפתח את כוחותיו. כי הוא מול הגודל. אבל זה מצב זמני. אם אמיתי הוא, לאט לאט התאוששו כוחות החיים שלו, והוא ימשיך להיות עובד. ומתי קוראים לאדם הזה עובד? רק אחרי שסוגרים את כל המעגלים. כרחל ולאה, כתמר ופרץ. אומר ספר אם הבנים שמחה, תמיד חכם אדיר, עד השואה הנוראה היה מתנגד חריף ביותר לציונות. מתחיל השואה, רודפים אותו, הוא בורח למרתף, עושה חשבון נפש. ועכשיו, אחרי מגילת רות מותר להגיד, חוזר בתשובה. כותב ספר שלם, אם הבנים שמחה, להסביר את כל מהלך הגאולה. זו שאינה תלויה בתשובה, זו שחילונים מובילים אותה, זו שהיא נוקטת עבודה והשתדלות, זו שלא באה מהשמיים, וזו שעוסקת בכלל ולא רק בפרטים. והוא משקיע מאמץ גדול להבין למה גאולה באה בצורה כזאת מורכבת. למה צריך פרק ג' במגילת רות? למה צריך פרק ל"ט בספר בראשית על יהודה ותמר? אומר אם הבנים שמחה, על פי גדולי האחרונים במשך כל הדורות, שלפעמים הקדוש ברוך הוא עוטף את הגאולה במסווה כדי שלא יהיה קטרוג של הסתרה אחת. כי אם זה יהודה ותמר או רות ובועז, סתרה אחת לא מתערב. הוא אומר, מה כבר יכול לצאת מזה? וכשהוא לא מפריע, הגאולה יכולה להתקדם. זה צריך להיות ברור, אנחנו לא יוזמים את המצבים האלה. אבל אפשר ללמוד מהם מהי צניעות אמיתית. תמר הייתה אישה שהחותן שלה לא הכיר את פניה. והיא הובילה את המהלך שממנו נולדו זרח ופרץ, וממנו בסופו של דבר נולד גם דוד, מלך פורץ לו הדרך. הצניעות האמיתית לא מתחילה במסגרת, אלא היא נאמנות לאחריות, נאמנות לעולם הפנימי. ומשעה שהבינה תמר שנאמנותה לכל המהלך האלוקי של הגאולה זה דווקא מה שהיא עם יהודה, את זה היא עושה. אף אחד לא מעיז במציאות שלנו לעשות דברים כאלה. כי אנחנו כבר אחרי מסורת של תורה שבעל פה, כבר חזרנו לארץ מחויבים בה, בכל התורה כולה, כבר אחרי מעמד הר סיני ולא לפניו. אבל שאלה גדולה, האם אחרי כל אלפי השנים האלה, כשאנחנו כל שנה קוראים את המגילה, האם נלמד את הלקח שהוא רצוף בכל המגילה? האם נלמד את הלקח ונהפוך את מעמד הר סיני למשהו חיצוני, רחוק מהחיים, מתחיל ונגמר במסגרות, או שנהפוך את מעמד הר סיני למשהו שהוא גואל את הנפש, שהוא הופך להיות יסוד של מלכות, של עצמאות, של רשות הרבים? יעברו עוד כמה ימים עד שמגילת רות אפשר יהיה לחיות על פיה כעם שלם. השאלה לאן חותרים, השאלה לאן מתאמצים, זאת השאלה. כל חג השבועות, כל אחת ואחד, לפי הנפש, לפי הטבע,
צריכים אנחנו להתאמץ, להשתדל לקבל מהחג הזה מידות, לקבל מהחג הזה צמאון גדול, צמית והלכת אל הכלים, לקבל מהחג הזה גבורה, אסירות, אחריות, לקבל מהחג הזה שמחה, כי אנחנו לא מתכוונים לוותר, לא על חג הביקורים ולא על חג הקציר. בעזרת השם עוד נחזור לקציר העומר, קציר שעורים, נחזור לשבועות כקציר חיטים. תמיד נשמור מכל משמר על 50 יום מדויק בין פסח לשבועות. ומתוך כך, כשיבנה בית המקדש במהרה בימינו, הוא לא יחרב יותר. לא תהיה בו שנאת חינם, לא תהיה בו גאווה, לא תהיה בו אנוכיות רוחנית. הוא כבר יהיה עם כל הלקחים של כל מה שהיה בבית ראשון ושני. הוא יהיה מתוך חסד, מתוך ערבות הדדית, מתוך מסירות נפש לגאולת ישראל, למלכות ישראל. אז מה נשאר? גם השעה מאוחרת, לפנינו הרבה משימות לקראת חג השבועות, וגם הרבה משימות בתוכו. על כן, עזרת השם, מה שקראנו במקורות יהיה לטובה, לחג שמח לכולם, עם כל בית ישראל.